של רועי, יעל במופע קסמים. הופה, קדימה! הופה! לכבוד רועי ליום הולדת, רועי בן 7, ועכשיו, להופעה המרכזית. הקוסם הגדול, אורי! אני אבקש מהאסיסטנט שלי טל לעשות מוזיקת רקע, כי אני לא מדבר על הקסם הזה, וכל הקסם הזה מטרתו לעשות את רועי גיל בריא. איך אני אעשה את רועי גיל בריא? בגלל שרועי גיל לא נמצא איתי פה היום, אני הולך לעשות לו באר משאלות. לרועי גיל. בואי תעזרי לי. אני הולך, בגלל שאין לנו... איפה האגם של הבאר? איפה אתה רואה פה אגם, רועי? תסתכל ימינה. תסתכל שמאלה. אין אגם, נכון? אז אני אעשה באר. אני בונה באר משאלות. אני אבקש מהעוזרת שלי. הופה! אני אבקש מהעוזרת שלי, יעל. תתחיל בבקשה את המטבע. אני חושב שצריך לצלם לרוחב, את יודעת, כדי שזה יהיה טוב. תכף נדע. בגלל שאתה לא נמצא פה, יעל תשחק את התפקיד של רועי. כן, היא תשחק את התפקיד שלך, רועי. בבקשה, לכבוד היום הולדת. אני אקרא לך, רועי, שימי פה את המטבע. רועי, שימי פה את המטבע. היא עושה טוב אותך. ועכשיו, הקסם כזה. אני אשרוף את הנייר, רועי. פתח שם מביע משאלה. מה המשאלה אתה רוצה? תן לחשוב, אתה רוצה להיות בריא. תגיד, אורי, תעשה שאני אהיה בריא. אני לא שומע אותך. תגיד. בסדר. עכשיו הקסם הולך ככה. אם יש לי פה מצית, אם אני שורף את הנייר והמטבע יעלה, מחר הדם הלבנים שלך ילחמו בכל החולי שיש לך בגוף והם יעשו אותך בריא, ומחר תקום בריא וחזק ונמר. עכשיו, מוזיקה, מוזיקה של פחד. רגע, תקלה בהופעה. מוזיקה של פחד. עוד רמה, האש דולקת. שלא תשרף לאורי היד. אורי תופס את האש. לקחתי נייר הרבה מדי לקסם הזה. ועכשיו, איפה זה? איפה זה? אין מטבע. עכשיו רועי, לך תשתה שתי כוסות מים, נכנס למיטה, ומחר תקום בריא לכבוד היום הולדת שלך שהיום חג. אז המון מזל טוב, אני מקווה שהברכה תעזור. הופעות נוספות של הקוסם אורי, אם תרצה, אני אוכל לעשות לך, אין לי בעיה, חמוד. יאללה. יעל, הסייעת שלי, ועידור ההמשך הלוליינית. אני רוצה להודות ליעל הלוליינית, כפיים. כפיים ליעל הלוליינית. לא. אני לא שומע, רועי. יפה. ולקוסם אורי. אורי.